אחרים, יספתי למשל, הוציא לה עוד כמה ספרים חי, נכון? בבקשה עופר. תודה. צהריים טובים, ערב טוב, חג שמח, חג שמח, שנה טובה. חלוף הזמן. אני נכנס מהחממות הפוסחת עליי, ויוצא מהארון אל חורף נסחי. יציאתי איטית ודואבת, אבל אני נדחק לשאת מן הכסל הכפור. עליו שאותן התאבק בלעת העונה, והזמן דוחק. הארון צייה ביתי פולט אותי לרחוב. עירום ככלב רעב, מסוטט. קור מרעיד אותי, ומחשבות מרעיסות, גועסות במוחים. אני עושה ונכנס לתוך עונות מתחלפות. הן מסליפות בי, לא נחות, רסחניות. ואת סופי הקרב כבר איני יכול להסתיר מבני חלוף הזמן. תודה. תודה רבה לעופר.